היי אהובים שלי, שוב אני עוד פעם אציג את עצמי. שמי לירז קיסדרמן, הבעלים של לירז קליניק ספא באשקלון, והרבה מכם שאלתם אותי, לירז, מה זה הטיפול הזה בכוסות רוח? קודם כל אני אציג ואומר שכוסות רוח זה בעצם נלקח מהרפואה הסינית, מהרפואה ההוליסטית האלטרנטיבית. זה טיפול רפואי לכל דבר ועניין. אני מחזיקה את זה ביד, בעצם יש לי כאן כוסות, אוקיי? שזה כוסות רוח ואקום עם כל מיני צבעים. יש כמובן גדלים, יותר קטנים, בינוניים, יותר גדולים, ואקדחים. זה אקדח ואקום בעצם שאני לוקחת את הכוס, אוקיי? אני אניח את זה פה. ובעצם אני מתחילה לעשות פעולות של ואקום. אז איפה שיש כאב, לרוב ספורטאים, פציעות, מתח, תפיסות שרירים, בעצם עושים את זה. יש גם לפנים, יש לצוואר, לכתף, לגוף. זה טיפול חזק, הוא משאיר סימנים, כל אחד והעוצמות שלו. לרוב הסימנים יכולים לעבור עד כשבועיים. מומלץ לא לעשות לייזר, לא להתאמן, באמת לא להיחשף לשמש, כי זה יכול באמת לגרום לפיגמנטציה או לדברים פחות נעימים שלא היינו רוצים. טיפול מומלץ מאוד, זה משכך כאבים כמעט באופן מיידי. שוב, שום דבר זה לא קסם, אנחנו לא באים ולהבטיח פה שום דבר, אבל כן אני מקלה על הסימפטומים ממש ממש ממש. עכשיו, כל מי שסובל באמת מפיברומיאלגיה, מדלקות שרירים, מפריצות דיסק, מבלט דיסק תחתון, עליון ועוד ועוד מלא דברים, שזה באמת יותר אנטומיה ופיזיולוגיה, זה מקל על הסימפטומים, אבל צריך להתמיד. מי שלא מתמיד זה כמו פלסטר. כואב הראש, לוקחים אקמול, אופטלגין, לא עוזר. צריך להגיע ולטפל. זה טיפול מומלץ מאוד, לרוב אני משלבת את זה גם בחבילות הנשיאותיות, שנדבר על זה בהמשך. וגם כחלק מטיפול רפואי, שזה עיסוי תאילנדי, רקמות עמוק, לומי, שגם נדבר על זה בהמשך, שזה יותר טיפול של יותר עמוק, יותר חזק של אמות, של מרפקים.